בקיצור, רציתי בת מצווה. לאורי היה, לאלון היה, לאמיר היה, גם לי מגיע. ידעתי איך כולם יגיבו. אבא יגיד, בשום פנים ואופן לא. אמא תגיד, בשביל מה את צריכה את זה מתוקה? אורי יגיד, זה לא צנוע. אלון יגיד, אז בי, סתם בלגן. אמיר יגיד, תבקשי מתנה גדולה וזהו. אייל יגיד, יערה תבוא? ואיתה יגיד, יש! אבל אני לא מוותרת. אני משיגה תמיד מה שאני רוצה. דבר ראשון, הלכתי בכל זאת לשאול אותם. בשום פנים ואופן לא. בשביל מה את צריכה את זה מתוקה? זה לא צנוע. אז בי, סתם בלגן. תבקשי מתנה גדולה וזהו. יערה תבוא? יש! אבל אני יודעת לעמוד על שלי. לא נראה לי הגיוני. אני רוצה בת מצווה! שטבל, בריא ובריא לא אמר. אני רוצה בת מצווה! שלך איך הרגע חושב יאללה, תודה. אני רוצה בת מצווה. בקיצור, הם הסכימו. משהו צנוע. קצת משפחה, חברים קרובים. מה שיהיה צנוע. אז בי, סתם בלגן. יש, יערה תבוא. יש. חשבתי לעצמי, מה אני רוצה בבת מצווה שלי? שריאל נולדה, היא פשוט הייתה תינוקת לאכול אותה. מתוקה כזאת, קטנה, חייכנית, ורדרדה. ממש לא. ברוך השם, אריאל שלנו ברוכת כישרון. כשאני חושב מאיפה להתחיל לספר עליה, אני עומד נדהם. ממש ממש לא. בכלל, אני רציתי משהו אחר. משהו גדול. עם המון המון אנשים. ותזמורת ענקית. אורחים חשובים. ומלא מלא ריקודים. דווקא אבא הגיב לזה לא רע. בשום פנים ואופן לא! אמא לא ממש התלהבה. לא הסגנון שלנו. אז עברתי למסע ומתן. 500 אורחים. בשום פנים ואופן לא. 400. 100. סגרנו על 300. עכשיו, אולם. מכוער. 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 יקר. בשום פנים ואופן לא. או, זה בשבילי. חשבתי, אולי לקרוא בתורה? בשום פנים ואופן לא. אוקיי, אז דרשה. בואנה, יש שפת אמת נפלאה, את חייבת להזכיר. וואו. את חייבת להזכיר גם את זה פה. וואו. זה מצוין, בספר שמואל א', וואו. כשנזכר את זה, תזכירי גם בקהילה, אם אין סיכוי שאת לא מזכירה את זה. וכמובן, תזכירי את הרמב״ם. וואו. תזכירי את רבי נחמן, כן? אולי רבי זלמן. לא משנה. הלכתי עם אמא כל השנה למתן. כבר נמצא משהו. רציתי כנסה לאירוע. משהו מיוחד, שאף אחד לא היה. עם סוק, בסיבה לבנה. ואז אני יוצאת מתוך חוגה מלא זיקוקים. אבל שיהיה זנוע, כן? בשום פנים ואופן לא. אולי בכל זאת טיול יחול במקום בת מצווה. טוב, אז ויתרתי על מסוק. אבל על סרט אני לא מוותרת. יש לי רעיון. אולי נעשה סרט על התכונות שלך, תחביבים שלך, על המשפחה שלנו. לא אהבתי. יש לי רעיון מקורי. אני אשחק במחשב, אמא מלמעלה תקרא לי, ואז... כבר עשינו את זה 3 פעמים, די, חלס. בסוף, עשינו את זה. כבר גדולה, כבר לא ילדה, אך בשבילנו תמיד נסיכה, קצת עכשנית, גם נחושה, משיגה תמיד מה שרוצה.
כולם יודעים זה אצלך בגנים, את מסודרת ומבולגנים, כולם שמחים חוגגים פה לאריאל, ברכות תקוות ותפילות ותודה לאל, שתגדלי לתפארת עם ישראל, כי זה היום שלך. בת מצווה לאריאל, את מתחילה פה חיים עוברים, חשוב לשמור על מראה ובגדים צנועים, שלא תתחילי עם לקים ואיפורים, כי זה היום שלך. בת מצווה לאריאל, כולם פה שמחים איתך. למרות שיש השם של בן, אותך זה אף פעם לא ממש יצבן, רוצה דברים כמו הבנים, כדורסל, אגרסיביות וגרפסים, כולם יודעים זה אצלך בגנים, את מסודרת ומבולגנים, כולם שמחים חוגגים פה לאריאל, ברכות תקוות ותפילות ותודה לאל, שתגדלי לתפארת עם ישראל, כי זה היום שלך. בת מצווה לאריאל, כדאי להיות פחות בטלפון, פחות שיחות סלפים, זה תורם המון, ילדי מעין האבא וגם מעלון, כי זה היום שלך. בת מצווה לאריאל, כולם פה שמחים איתה. לא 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 נהיה תמיד גאים, וזה לא קל להיות מוקפת בבנים, אז תפרחי, תשמחי נחת להורים, כי זה היום שלך. בקצבה לאריאל, כולם שרים פה לאריאל, ברכות תקרות ותפילות ותודה לאל, שתגדלי לתפארת עם ישראל, כי זה היום שלך. בקצבה לאריאל, תשכי בלימודים וגם תמשיכי לספור ולריבודים, את מיורדת כל כך וכולם רואים, כי זה היום שלך. בקצה לאריאל, כולם פה שמחים איתך, אנחנו אוהבים אותך. אמרתי לכם, בסוף אני תמיד משיגה מה שאני רוצה. איזה כיף שהתחלנו להצטלם.